בעצם אנחנו כאן מדברים, הצוות והמפקדים והנציגים והקריאה האקדמית אונו, ומעניין אותנו קצת לשמוע מה אתם חושבים. אז בואו נעשה ויש קצר של הצגה עצמית, קצת מי אתם ואיך אתם קשורים לרואים רחוק בכלל. דריה, נתחיל ממך. אבל המיקרופון של... יאללה, תרים תאביב, הנה. טוב. אז אני דריה בורוף, נעים להכיר. אני בוגרת קורס מיכאל 8, ונכון להיום, כמו שאתם רואים, אני עדיין חיילת. אני משרתת ביחידה שנקראת אגת בקריה, ואני עסקת ב-GIS. שמי גיא אופר, בן 30, בוגר ממחזור א' בניתוח תצלומי אוויר. עכשיו כרגע אני עובד באינטל בקריית גת. תודה גיא. ירין. אז אני ירין טרונסקי, עוד מעט בן 23. אני בקורס מיכאל 7 ואני משרת במודיעין חיל האוויר. אז גיא, בוא נתחיל איתך רגע. מה הרגע המרגש שלך ברואים רחוק? הרגע המרגש לי בעצם באמת שאני בעצם מוכן בעצם להתקבל לכל דבר שאני מוכן בעצם להתמודד, ואני בעצם באמת מרגיש כאילו שאני לא לבד עכשיו, שמישהו עוזר לי ותומך בי, ואני מוכן בעצם באמת להתקבל לחברה כמישהו, מוכן לקבל בידיים רחבות. תודה, תודה רבה. דריה, הרגע המרגש שלך בתוכנית? טוב, האמת שיש המון, אבל אני אבחר באחד. חלק בטח לא יצפו את זה, אבל זה היה הרגע שאני הבנתי שאני הולכת לשרת עם מי שבחרתי בו. אני לא אנקוף בשם, אבל זה היה מישהו שכל הזמן ראיתי בו איזושהי אימג' של מישהו קשוח, מישהו שנורא סקרן אותי להבין למה הוא כזה. ואז בעצם אמרתי, אני רוצה להכיר אותו. אז ביקשתי מהמפקדים שלי שיתמידו אותי אליו, ואני צדקתי. הוא היום החבר הכי טוב שלי. ביחד? וואו, אוקיי. תודה. ירין, הרגע שלך. טוב, אז הרגע הכי מרגש שלי זה הרגע הזה שבו נבחרתי להיות מציין הנשיא. אני, אמנם זה לא קשור, זה קשור גם לכברת דרך שעשיתי גם בתוך המערכת הצבאית, אבל אני יודע שלא הייתי, שלא יכולתי להתחיל אותה בלי העזרה של רואים רחוק בהתחלה, ושנמשכת בעצם, מלווה אותי עד היום. אז זה היה הרגע מרגש שלי. בהחלט מרגש לכולנו. ממש ממש. ירין, בוא נמשיך איתך רגע, מה מיוחד מבחינתך ברואים רחוק? מה הדבר שמייחד את התוכנית לעומת המקומות האחרים שאתה מכיר והיית בהם? אז יש באמת הרבה דברים לדעתי שמייחדים את התוכנית, אבל אני אגע ברגע הזה של, בקטע של ההמשכיות. שבטח כולם יודעים שהתוכנית הזאת בעצם מתחילה איתך ברגע שבו אתה בעצם מאותר אליה, ומי שרוצה להמשיכה איתו גם אחרי השירות הצבאי אפילו. וזה כיף לדעת שבכל מצב, בכל מקום, בין אם אתה מועמד לשירות, בין אתה אם אתה חייל בקורס, כאילו בקורס, בין אם אתה בצבא, בין אם אתה באזרחות, אתה יכול לפנות והם יתנו לתת לך את התמיכה הכי רגשית, ואני לא ראיתי את זה בהרבה מקומות אחרים, אם בכלל אני לא ראיתי את זה. זה מה שמאוד מייחד אותם. תודה. גיא, מה מיוחד לך בתוכנית? מה מיוחד בתוכנית? כאילו שאתה יכול בעצם באמת להתקבל בעצם לקבוצה שרוצה בעצם זקוקה לך בעצם באמת, ואתה יכול בעצם לתת את כל, מה, כל הצורך שאתה נותן למי שזקוק. זה בעצם שאתה יכול לתת מענה למה שצריך בעבודה, ביחידה. כן. אוקיי. אותך דריה, אני רוצה לשאול, האם עברת איזשהו תהליך אישי בתוכנית? האם את מרגישה היום שאת שונה ממי שהיית לפני שנכנסת לתוכנית? אני לא חושבת שבדיוק השתניתי בתוכנית, אני אגיד לך את האמת. חשוב להגיד את האמת. אבל, ויש אבל גדול, היה לי רושם ראשוני מוטה על עצמי. אני חשבתי שאני הולכת להיכנס לקורס, אני היה בחורה השקטה, זו שקורת בשקט, ספר בפינה, אתם יודעים, זו שכמעט אף אחד לא שם לב אליה. ובואי, כמה שאני טעיתי. מי היה פה עם דריה שלי? בקורס? שקטה היא לא הייתה, נכון? תודה. הם יהיו לי קנדים, אני הייתי אחד האנשים הכי קולניים, והם קראו לי מגנט חברתי. נכון, אבל זה... אני הייתי לוקחת את זה גם לרגע מרגש, שבאמת הרבה פעמים אנשים שמגיעים לרואים רחוק מגלים על עצמם דברים באמת שהם לא ידעו, ופתאום
החברה גם נותנת להם איזשהו רמז לזה. תודה. גיא, אתה מרגיש שעברת איזשהו תהליך אישי? אתה איתנו באמת המון המון שנים. בהתחלה הרגשתי כאילו שקצת בעלי חששות, אבל לאחר התמיכה ממך וגם מהמדריכים וגם מאחרים, מתחיל להרגיש כאילו שאני מתחיל בעצם באמת להתפתח, בעצם להיות פתוח מול כולם. בעצם להיות ערני לכל אחד שזקוק. אוקיי, תודה. ירין, מה אתה מאחל לנו לעשר שנים הבאות? אני מאחל שרק תמשיכו לגדול ולצמוח, באמת, אני שם לב לזה אמנם. נכון שאני הגעתי עוד היינו... ברעי נחשבנו גדולים, אבל אני שם לב ככל שעובר הזמן שעוד ועוד אנשים רוצים להגיע, ושתמשיכו ובעצם אנחנו נמשיך פה לגדול ולצמוח, ושעוד ועוד באמת אנשים ישמעו עלינו, ושנגיע ככל אפשר לכל האנשים שרוצים להגיע, לכל החיילים שרוצים להגיע במסגרת הספקטרום האוטיסטי וגם להתגייס. זה מה שאני מאחל. תודה. גיא, יש לך איחול לתוכנית? אני מאחל לתוכנית שיהיה בעצם באמת, שיכול בעצם להתקבל לא רק אנחנו האוטיסטים, אלא גם בעצם באמת מישהו שזקוק לזה, כמו, אני לא יודע מה, קהילות אחרות, כמו בעצם באמת. אני חושבת שאתה מאחל לכולם שתהיה להם תוכנית רואים רחוק, לכל מי שצריך. כן. כן, אוקיי, אמן ואמן. דריה, אנחנו ממש לקראת סיום של הפאנל, אנחנו עושים את זה קצר, היום שלנו כבר היה ארוך, מה את מאחלת לרואים רחוק? אני יודעת שזה נושא רגיש, אבל אני בהתחלה רציתי לחקור את האופציה של להיות קצינה בכלל, ואחר כך אני גיליתי שעוד לא מוכנים לזה, לצערי הגדול אני לא אמשיך לא כנגדת, לא כקצינה, אני פשוט אשרת שנתיים מלאות. ואני רואה את זה דווקא בתור אתגר. היום אני כבר למדתי להשלים עם זה, שאני עושה שנתיים ואני הולכת לתת את המקסימום שלי עד הסוף. ואני מאחלת שאם לא אני, את פחות אחרים. גם אני מאחלת. אני מאחלת לרואים רחוק, שיהיו לה עוד הרבה חיילים ועובדים ואנשים כמוכם, שבעצם מצמיחים אותנו ומביאים אותנו למקומות שאליהם אנחנו מגיעים. תודה רבה רבה לחברי הפאנל.